רוצה להתגייס לצבא? אשריך. צורך לזה מסירות נפש ממש. הרב אומר צריך לזה מסירות נפש ממש. מתקלקלים שם מיד. מתקלקלים שם מיד. מיד. מבטיחים הכל טוב, הכל שקר וכל טוב. מבטיחים שהכל יהיה טוב. כחרונים וששורים עבורים. תחזיק את עצמך חזק, הקדוש ברוך הוא יחזיק בך חזק. מאיימים עליו עכשיו איומים, הם קראו שמחר הוא יבוא לצבא, הם התקשרו אליו שמחר הוא צריך לבוא. והם מאיימים עליו איומים, הוא צריך לפחד מכל האיומים האלה? שברוך השם. שידברו עם הרב שטרנבוך. הוא אומר, אתה יכול להגיד להם שידברו עם הרב שטרנבוך. הוא רוצה ברוכה שהוא יצליח לעמוד מולם חזק ויהיה לו כוח לעמוד נגדם. אמן. לחכות יעמוד נגדם. ברוכה והצלחת גדולה. בריקה שתהיה בשמחה תמיד. ניסו להכניס אותו לכלא, הוא הצליח להימלט מהם, הוא גם צריך ברוכה. הוא כבר מוסק בברוכה, הוא יקבל עוד ברוכה. אתה מוחזק כבר בברכות ותקבל עוד הרבה ברכות. השרוב והשייכל כבר. יעמוד ויעמוד בניסיון. עמד בניסיון ותעמוד על הניסיון. מדמה שאתה מפחד ממך, הם גם מפחדים ממך.